שלום לכולם. תרשו לי, רענן ירשה לי גם, כדי לפתוח את המצגת על ADT, שזה Androgen Deprivation Treatment, זאת אומרת הרעבת אנדרוגנים כדי לטפל בסרטן, ללא אורולוגים בינינו, שאני שמח לראות שאתם הרוב כאן. תרשו לי להציג שני אורולוגים מצוינים, מובילים בתחומם בישראל, כל אחד בתחום שלו. נתחיל כמו תמיד מהמוכר והפחות מפחיד, רענן. הוא יושב פה באולם, מי שלא ראה את ההרצאה הראשונה. רענן עושה מצוין את העבודה שלו בזה שהוא מאתר חולים היפוגונדליים. זאת אומרת, חולים שיש להם רמות טסטוסטרון נמוכות מדי בשביל התפקוד היומיומי שלהם, והוא מטפל בהם. זאת אומרת, נותן להם טסטוסטרון, נותן להם אנדרוגנים, משפר להם את איכות החיים, הוא לא גורם להם לסרטן ההרמונית, הוא משפר את איכות החיים שלהם, משפר את חיי הסקס שלהם, את חיי המשפחה שלהם, וכולם מרוצים וטובי לב. לעומת זאת, דוקטור, פרופסור אופר יוסיפוביץ', הוא עושה בדיוק את ההפך. הוא עושה בדיוק את ההפך, ועדיין הוא עושה עבודה טובה. מה זאת אומרת? הוא מאתר חולים מסוימים ומסרס אותם. פשוט מסרס אותם, עושה הפוך ממה שרענן עושה, ועדיין הוא עושה עבודה מצוינת. אז בואו נדבר איך זה קורה. הכל מתחיל מאותה בלוטה בוגדנית, בלוטת ההרמונית, הפרוסטטה שכל גבר נולד איתה. מבחינה אנטומית היא נמצאת באגן, היא חולשת על האגן, היא בעצם מלכת האגן, בגלל שהיא יושבת בצומת מאוד חשוב, במוצא של פוחית השתן, היא חובקת את צינור השתן, היא אחראית על הפוריות שלנו, היא יוצרת בעצם את מרבית נוזל הזרע, אין פוריות ספונטנית בלעדיה. היא גם שומרת לנו שלא יברח לנו שתן, והיא גם לגברים שמאפשרים את זה, בהקשר להרצאה הקודמת, היא גם יכולה להוות עינוג מיני. בסדר? יש כאלה שאומרים שההרמונית היא נקודת הג'י של הגבר. הבעיה שההרמונית כנראה לא נועדה לחיות מעל גיל 50, כי אחרי זה מתחילות כל מיני בעיות עם ההרמונית. הבעיה השכיחה יותר היא הגדלה שפירה, שנייה אולי אני אמצא את הסמן. הבעיה השכיחה יותר היא הגדלה שפירה של ההרמונית, זאת אומרת ההרמונית גדלה, היא לא סרטנית, היא לא מתפשטת, היא פשוט גדלה וחוסמת את מוצא צינור השתן, מוצא של פוחית. בעיה אחרת שהיא יותר חמורה זה סרטן ההרמונית. זה הסרטן הנפוץ ביותר בגברים, זה הסרטן השלישי בקטלנותו, הקטלני השלישי בקרב גברים. ופה מה שאנחנו רואים בציור זה סרטן ממוקם להרמונית. זאת אומרת, זה המקרה הטוב, שאנחנו מגלים את הסרטן כשהוא ממוקם להרמונית, הוא עדיין לא התפשט לאיברים סמוכים ובטח שלא לאיברים אחרים. אנחנו יכולים לטפל טיפול שמרפא את החולה. זאת אומרת, אם ננתח אותו, אם נקרין אותו מבחוץ, מבפנים, נעשה טיפול פוקלי, נרפא את החולה מסרטן ההרמונית. הבעיה שסרטן ההרמונית עלול להתקדם, לפרוץ את קופסית ההרמונית, להתפשט לאיברים סמוכים, ובשלבים האלה שהוא התפשט לאיברים סמוכים, יש לנו כל מיני אמצעים לנבא האם הוא גם התפשט לאיברים מרוחקים, זאת אומרת האם הוא כבר מטסטטי, כי זה כבר סיפור אחר, ואז אנחנו שולפים, כאן אנחנו כבר לא יכולים לרפא על ידי טיפול מקומי, אם נעשה קריטה של ההרמונית כבר לא נרפא את החולה, גם אם נעשה הקרנות לא נרפא, כיוון שיש תאים סרטניים בהרבה מקומות בגוף, אנחנו צריכים לשלוף כלים יותר גדולים כדי להתמודד, ואחד הכלים הוא סירוס. בסדר? קסטרציה. פעם היו עושים את זה ממש בניתוח, קריטה של שני האשכים, היום אנחנו עושים את זה יותר על ידי קסטרציה רפואית, קסטרציה, סליחה, תרופתית, כימית, בעזרת כדורים או זריקות. כדי להבין איך אנחנו עושים את זה, נזכר רגע, אני אנסה פשוט להדליק את הקרסר, נזכר רגע במנגנון הרגיל של הפרשת הטסטוסטרון בגוף שלנו. ההיפותלמוס במוח כל הזמן מגרה את ההיפופיזה כדי שתפריש טסטוסטרון. היא עושה את זה על ידי שחרור של GnRH. זאת אומרת, יש לנו איזשהו מערכת ציר מסודר מאוד שמאוזן כל הזמן ועושה לעצמו פידבק חיובי, פידבק שלילי,
וההיפותלמוס אחראית להפעיל את ההיפופיזה, והיא עושה את זה בדרך מאוד מיוחדת, כי אם היא סתם תפריש GnRH, לא יקרה כלום. וזה מה שקורה למשל אצל ילדינו הצעירים לפני גיל ההתבגרות, שיש כל הזמן הפרשה של GnRH, אבל לא בתבנית הנכונה, כדי שתהיה הפרשה של LH בטסטוסטרון. בשלב מסוים בגיל ההתבגרות מתחילה הפרשה יותר תבניתית, יותר פולסטילית, ואז ההיפופיזה מתחילה להפריש LH, היא גם מפרישה FSH, אבל לא נתעסק עם זה עכשיו. השח, האשך, מפריש בתגובה טסטוסטרון, שמשפיע על תאיה הרמונית. בסדר? הוא לא גורם לסרטן ההרמונית, אבל הוא מאפשר את סרטן ההרמונית. הוא מאפשר היפרפלזיה של ההרמונית, הוא מאפשר לפעמים סרטן ההרמונית, הוא לא גורם לסרטן ההרמונית, אבל אין ספק שההרמונית תלויה בזה. ובגלל זה, גם אם נמנע טסטוסטרון, זאת אומרת נפסיק את אותו, את אותה הפרשת טסטוסטרון, בעצם נחסל בשלב מסוים, נצליח לחסל את תאי הסרטן. בתחילת הדרך של הגידול הסרטני של ההרמונית, תאי הסרטן עדיין רגישים לטסטוסטרון. אחר כך הם עלולים לאבד את זה, אבל בהתחלה הם רגישים. אז זה הפרינציפ ללא אורולוגים בינינו, למה אנחנו בכלל עושים את זה? למה אנחנו עושים את הסירוס הזה, ואיך אנחנו עושים את הסירוס הזה? בעיקר בעזרת זריקות, שבעצם תופסות את הרצפטור, תופסות את הרצפטור של ה-GnRH, מפעילות אותו כל הזמן, ואמרנו שאם ה-GnRH לא מופרש בתבנית מסוימת, אז ה-LH לא יופרש ולא יהיה טסטוסטרון. כולנו מכירים את הגרף הזה, כל מי שמתעסק קצת עם רפואה מינית מכיר את גיל ההתבגרות אצל הגבר, את ירידת הטסטוסטרון אצל הגבר. שימו לב שבעצם אנחנו מגיעים לשיא חיינו בגיל 25, הפוריות היא בשיאה, הגוף שלנו שרירי וחזק, העצמות שלנו חזקות, ומהגיל הזה בעצם מתחילה ההזדקנות שלנו, מתחילה הדעיכה, כיוון שרמות הטסטוסטרון הולכות ויורדות. כל אחד כמובן בקצב שלו, יש מישהו שיגיע לדעיכה הזאת מהר מאוד, או שיש לו מעט מאוד רצפטורים והוא ירגיש את זה מהר מאוד, יש מישהו שעד גיל 80 יהיה לו חשק מיני ותפקוד מיני, אבל שימו לב שגם כשהדעיכה מתחילה, יש לנו עוד בסביבות 30 שנה של חסד, בסדר? שעדיין אנחנו יכולים ליהנות מהטסטוסטרון שלנו, גם אם הוא ברמות נמוכות. אותו דבר גם אצל נשים. אם אנחנו מסתכלים על אסטרוגן ופרוגסטרון אצל נשים, אנחנו רואים שלמרות שהדעיכה גם מתחילה בגיל 25, מתעצמת בגיל 35, אנחנו יודעים שאז הפוריות נופלת בצורה משמעותית, אבל עדיין עד סביבות גיל ה-50 יש רמות אסטרוגן ופרוגסטרון שמאפשרות תפקוד מיני, מאפשרות לשמור על העצם, מאפשרות תגובה להורמונים. אז בשני המינים זה תהליך שנמשך בסביבות 30 שנה. שימו לב מה אנחנו עושים למטופלים שלנו. יש תרופות שונות שעושות את זה במשכי זמן שונים, לפעמים זה ימים, לפעמים זה שבועות, אבל אנחנו בעצם את אותו תהליך שאצל אדם רגיל, גבר או אישה, נמשך למשך 30 שנה, נמשך במשך 30 שנה, אנחנו מצמצמים את זה לחודש או אפילו שבועיים. תחשבו שתוך שבועיים אתם מאבדים את הורמוני המין שלכם. בסדר? נשים, גברים, תחשבו, הורמוני המין שכל כך חשובים לנו להרבה דרייבים בחיים, להרבה well-being בחיים, פשוט נעלמים לנו, ולא בהדרגתיות, כמו במנופאוזה ובאנדרופאוזה, אלא תוך שבועיים. וההשלכות הן קשות. אנחנו בעצם מגיעים לסירוס כימי תוך מספר ימים או תוך מספר שבועות. ואותו גבר בגיל 50-60, שסך הכל אהב את החיים שלו, אהב את הגוף שלו, היה שלם עם עצמו, ה-PSA היה רק חלק קטן מהחיים שלו, פעם בשנה הוא עשה PSA, מדי פעם ה-PSA עלה, ירד, פתאום ה-PSA נעשה החלק העיקרי בחיים שלו והוא מתגמד לעומת הטסטוסטרון, ה-PSA, התרופות, כל החיים שלו משתנים. חילקתי את ההשפעות של אותו טיפול אכזרי, אך יעיל, אופר עושה דברים חשובים מאוד, את אותו טיפול אכזרי יש לו 3-4 קטגוריות עיקריות. קודם כל, מה שאותו גבר מרגיש. מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שהוא עייף, הוא מרגיש חוסר אנרגיה, אין לי חשק. אל תשכחו שהטסטוסטרון אצל גבר הוא חלק מהדרייב להרבה דברים בחיים.
אין לו חשק, הוא בדיכאון, יש לו שערות רגשיות, תפקודים קוגניטיביים, הרבה דברים שאנחנו מכירים בהיפוגונדיזם רגיל, ותחשבו שפה הכל קורה תוך שבועיים, שלושה. יש דברים שהוא לא רואה. יש לו ירידה בצפיפות העצם, הוא מפתח אוסטאופניה ואוסטאופורוזיס, יש לו אנמיה, יש לו החמרה, עוד מעט נדבר על הדברים האלה, החמרה של סינדרום מטאבולי, פתאום מתחילות מחלות קרדיו-וסקולריות בגברים בריאים. מה שהוא כן רואה, הוא רואה עלייה במשקל, הוא רואה גניקומסטיה, מתפתחת לו רקמת שד. יש ירידה במסת השריר, ירידה בכוח, ירידה בגודל הפין והאשכים. ושלושת הדברים האיומים ביותר שכל גבר מדווח עליהם, שהם הקשיים העיקריים בטיפול הזה, זה ירידה בליבידו, ירידה בזקפה וגלי חום. אנחנו בתור מטפלים מיניים יודעים עד כמה שני הדברים האלה, ירידה בליבידו וירידה בזקפה עבור גבר, הם פטליים אפשר להגיד. מה זה גלי חום? גלי חום, כמו אצל נשים, גם אצל גברים, זה שינויים וזומוטוריים בגלל ירידת אסטרוגן. אז נכון שלגבר יש מעט מאוד אסטרוגן, אבל גם המעט הזה יורד אחרי שאנחנו מסרסים אותו, כי אין לו טסטוסטרון שיהפוך לאסטרוגן, והיחס בין טסטוסטרון לאסטרוגן משתנה ככה שגם האסטרוגן יורד לו, ומופיעים גלי חום שהם בעצם איזשהו בלבול של כל מערכת הטרמורגולציה. כיוון שאין לנו GnRH, LH, FSH, כתכול המינים מופרשים בכמות מאוד גדולה, ובעצם יש לנו כל הזמן הפעלה כתכול המיני. תחשבו שאנחנו כל הזמן, זה לא קורה כל הזמן לשמחתנו, אלא בהתפרצויות, אבל מדי פעם יש התפרצות של התקפי חרדה. זה ממש כמו התקף חרדה, פתאום בצורה בלתי מודעת, לא יודעים למה זה קורה, מה יגרום לזה, יש דפיקות לב, אסמקה, וגל חום שעולה מכיוון הגוף והצוואר לכיוון הפנים, וזה משהו שבא, שזה יכול לבוא בכל שלב בחיים. זה יכול לבוא כשאתה יושב ומדבר, זה יכול לבוא כשאתה נוהג ואתה נורא נבהל באמצע הנהיגה, וזה אחד הדברים המטרידים ביותר. ולהבדיל מנשים, שאצלן יש יותר מודעות, יש יותר טיפולים, וזה עובר אחרי 3-5 שנים מסוף המחזור, אצל גברים זה לא יעבור. כל עוד הם מקבלים את הטיפול האנטי-אנדרוגני, זה לא יעבור. וכש-80% מהמטופלים מספרים שיש להם את זה, 30% יגידו שזה הקושי העיקרי בהתמודדות עם סרטן. לא הפחד מניתוח, לא הפחד ממוות, לא התרופות, לא תופעות הלוואי, תופעות הלוואי של התרופות, אלא גלי חום. בסדר? ומה אנחנו יכולים לעשות? אז קודם כל אנחנו יכולים לספר לו שזה הולך להגיע. זאת אומרת, אם הוא יישב במכונית ופתאום יגיע גל חום כזה, והוא יתחיל להזיע ויתחילו לו דפיקות לב, והוא לא ידע מה קורה והוא יחשוב שהוא הולך למות, הוא עלול למות. בסדר? אבל אם הוא ידע שזה הולך להגיע, והוא ידע איך להתמודד עם זה, שזה לאו דווקא לפתוח את המסגן באוטו יותר, להפך, דווקא לפתוח, להדליק את החימום, כדי קצת לסדר את המערכת הטרמו-רגולטורית, אם הוא ידע על זה, זה יהיה הרבה יותר קל. אנחנו יכולים לתת אסטרוגן, זה מה שהיינו נותנים פעם. היום פחות נותנים את זה בגלל שזה התגלה שזה גורם למערות קרדיו-וסקולריים, וגם האסטרוגן עלול להפוך לטסטוסטרון באנשים עם עודף משקל, ואנחנו לא רוצים את הטסטוסטרון. גבפנטין, דיקור למשל, דיקור כן הוכח, אקופונטורה כן הוכחה, זה נכון גם לגבי נשים, את רוב המסקנות פה אנחנו בעצם מביאים מאנשים, כי זה באותו מנגנון. סויה לא הוכח, ויטמין E לא הוכח, והיום הטיפול העיקרי זה SNRI, זאת אומרת הדור המתקדם, קבוצה אחרת קצת, של ה-SSRI, ה-SNRI, הסירוטונין, נורדרנלין רצפטור, ריאפטייק איניביטור, אפקסור למשל, אפקסור 75 מיליגרם, תרופה טובה לגלי חום, וגם לדיכאון כמובן שמצטרף אל כל הדברים. אז גלי חום, שזה התופעה העיקרית, מצטרפים לשינויים המטאבוליים שקורים לגבר. אין מה לעשות, גבר, כדי שיהיה לו מבנה גוף של גבר, הוא צריך את הטסטוסטרון, ואנשים שאנחנו מסרסים אותם, הם מדווחים על עלייה של 3-6 קילו בחצי שנה בתחילת הטיפול, ירידה במסת השריר, עלייה של 15% במסת השומן, עלייה בתנגודת לאינסולין ורמות הגלוקוז, דיסליפידמיה, ובעצם הגדרנו פה סינדרום מטאבולי. אנחנו בעצם גורמים להם לסינדרום מטאבולי, כמו שכאשר אנחנו מטפלים באנשים עם סינדרום מטאבולי בטסטוסטרון, אם הם היפוגונדליים, נשפר להם את המדדים,
פה נגרום להם לסינדרום מטאבולי. ואיך אנחנו מטפלים בזה? שוב, מניעה של הדברים על ידי הסברה. נגיד לו, תשמע, הגוף שלך הולך להשתנות, אתה הולך להיות רעב יותר, אתה תרצה מתוקים, אתה תרצה פחמימות, שים לב, זה בעוכריך, בוא תנסה לעשות דיאטה שיותר מתמקדת למשל בחלבונים ופחות בפחמימות, בוא תיכנס לשגרת אימונים, בסדר? תיכנס לשגרת אימונים כי הרבה יותר קל למנוע את העלייה במשקל לאותו גבר שהתחיל קצת להתאמן בזכות הטיפול הזה מאשר לרדת אחר כך במשקל. לגברים היפוגונדליים כמעט ואין סיכוי לרדת במשקל, בסדר? הם יכולים למנוע את העלייה במשקל, אבל מאוד קשה לגבר היפוגונדלי לרדת במשקל. עוד מעט נדבר עוד על הספורט, אימוני תנגודת, והיום הכוכב החדש זה המטפורמין על גלוקופאז'. כמו שאנחנו נותנים לאנשים עם סכרת התחלתית גלוקופאז', גם לגברים שאנחנו רואים שיש להם נטייה בגלל ההיפוגונדיזם להתחיל לפתח סינדרום מטאבולי, אנחנו נותנים להם גלוקופאז' שהוא גם מאזן את רמות הסוגר והתנגודת, והוא גם תרופה מרזה, בסדר? זה לא באינדיקציה, אבל גלוקופאז' הוא תרופה שמאפשרת לרזות. קצת על הספורט, עוד מעט נגדיל את הטבלה, אל תיבעלו, אבל תראו את הכותרת, the use of exercise intervention to overcome adverse effect of androgen deprivation therapy, מאמר חדש מ-2016, ותסתכלו עד כמה ישבו בעצם בין שתי קבוצות גדולות של גברים, חלק קיבלו ADT בלבד וחלק קיבלו ADT וגם מרשמים איך לעשות ספורט. זאת אומרת, לא אמרו להם תעשה ספורט, אמרו להם תעשה ככה וככה וככה וככה, בסדר? וזה עוד שיטה באמת למנף את הדבר הזה. אנחנו יודעים שהגברים האלה שמקבלים ADT הם גברים שבאים בשכיחות גבוהה לרופא, הם באים לעשות בדיקות דם, הם באים לקבל את הזריקות, הם באים לעשות צפיפות עצם. בואו תמנפו את זה שהם באים אלינו כל כך הרבה, תשקלו אותם, תיתנו להם המלצות, תמדדו את ה-BMI שלהם. זאת אומרת, אפשר לנצל את זה שהם באים הרבה ולתת להם חיזוקים וגם הנחיות משמעותיות, כי תראו את ההבדל בין העלייה במשקל בגברים שעשו ספורט לבין שלא עשו ספורט, במסת הגוף, בשומן, בהרבה מדדים יש שיפור רק מעצם השינוי שהם עשו ספורט. ואני אוהב את המשפטים שהמאמר הזה בסופו של דבר אומר, מי שלא רואה בתמונה זה הליכון בתוך קופסת תרופות, ש-exercise is medicine, בסדר? אנחנו צריכים להתרגל לזה שכמו שאנחנו רושמים בסוף מכתב השחרור, כך אומניק 0.4 פעם ביום, אנחנו צריכים לרשום, תעשה ככה וככה ספורט בשבוע, בסדר? Physician should prescribe it, אנחנו אמורים לרשום את זה והחולים אמורים לקחת את זה ממש כמו תרופה. עד כדי כך שהאם עוד מעט יוכלו להגיש נגדנו תביעת רשלנות בגלל שלא כתבנו הנחיות איך לעשות ספורט, כי זה חלק מהטיפול שאנחנו חייבים לחולים שלנו. ויש כל מיני מרשמים שאנחנו יכולים לתת ודפי מידע ואתרים שהם יכולים להיכנס, סך הכל זה די פשוט, והעיקרון הוא באמת שזה צריך להיות כמעט יומיומי, 5 פעמים בשבוע, חצי שעה בסך הכל שהיא מוקדשת לזה. זאת אומרת, כל אלה שאומרים, בטח אני הולך כל היום בעבודה, זה לא, אני מרים את הילד שלי, זה לא ספורט. זה צריך להיות משהו שהוא מוקדש לזה, וצריכה להיות עצימות, וצריכים להיות גם תרגילי כוח, ואנחנו צריכים להגיד להם מה לעשות. הם לא יודעים מה לעשות, הם לא יודעים מה זה, הם חושבים שלעשות ספורט זה בהכרח ללכת לחדר כושר או לשחק כדורגל, והם לא יכולים לעשות את זה, אבל אם נפרט להם ונגיד להם, לא, זה ככה וככה, זה הרבה יותר פשוט ממה שאתה חושב, הם יעשו את זה. אוקיי, תופעת לוואי אחרת, כואבת, גניקומסטיה, שוב, בגלל השינויים ביחס בין הטסטוסטרון לאסטרוגן, יש הגדלה של רקמת השד שיש לכל גבר, ולא רק הגדלה, גם כאב. בעיקר כאב, זה רקמה מאוד רגישה, הופכת להיות, וזה לא נעים, וזה גם תורם לדיכאון כמובן, ולירידה בתפקוד המיני, ואנחנו צריכים לטפל, לחשוב על זה קודם, להקרין, זה בסך הכל הקרנה אחת, או לתת המוקסיפן, ואם אחרי הטיפול שכחנו לעשות את זה, ויש גניקומסטיה כואבת, אפשר לעשות מסטקטומי.
וכמובן כל מה שדיברנו מתנקז לזה שיש הפרעה קשה בתפקוד המיני. אי אפשר לעבור את כל תופעות הלוואי האלה בלי שתהיה הפרעה קשה בתפקוד המיני, ו-90% מהמטופלים שלנו מדווחים שיש להם רצון מינימלי או אפילו אפסי ליחסי מין. לא מעניין אותם, פשוט לא מעניין אותם, ואנחנו בתור מטפלים מיניים יודעים עד כמה זה כן חשוב שדווקא עכשיו הם כן יתעסקו בתפקוד המיני עם בת הזוג, עם בן הזוג, שכן יהיו פעילים. והפרעות בתפקוד המיני הם כמובן, הם ברורות בגלל שטסטוסטרון חשוב מאוד לליבידו, אבל גם יש השפעה ישירה על הגניטליה. אנחנו מכירים את ה-PDE5 ואת הניטריק אוקסייד בתור מולקולות עיקריות, למשל בוויאגרה ובסיאליס, אבל כשאין טסטוסטרון, המולקולות האלה לא נוצרות. בסדר? זאת אומרת שכל תהליך הזקפה הרבה יותר קשה להגיע לזקפה, הרבה יותר קשה להגיע להרחבה של כלי הדם בפין. אז יש ירידה בזרימה האורכית, ואם כבר יש לו זרימה אורכית טובה, אז יש לו דלף ורידי. זאת אומרת, תיווצר זקפה, אבל מיד תרד לו, הוא לא יצליח להגיע לחדירה. התקצרות של הפין. הסטרוקטורה של הפין תלויה בטסטוסטרון, ויש התקצרות של הפין, החלפה של הרקמה בקולגן, הקמות, בממוצע, זה מספרים ממוצעים, אף אחד שלא ייבעל פה, אם הוא לא בממוצע, מ-14 סנטימטר ל-8.6 סנטימטר, בסדר? יש התכווצות של האשכים, בוודאי, כי אין שום דבר שיפעיל אותם, אין שום דבר שיגרה אותם לסינתזה, אז יש התכווצות של האשכים, ואני חושב שהפסקה הזאת היא מאמללת כל גבר. זאת אומרת, לא משנה אם יהיה לו סרטן או שהוא בסכנת חיים באותו זמן, מספיק שיעברו עליו התופעות האלה, הוא כבר נהיה אומלל. איך אנחנו מונעים את הדברים האלה? אז יש לנו כל מיני משחקים, למשל את הזריקות אפשר לתת לא פעם בשלושה חודשים, אלא לתת אותם רק מדי פעם, כשה-PSA עובר איזה סף מסוים, וככה אנחנו מאפשרים לו שמדי פעם יהיו רמות גבוהות של טסטוסטרון. וגם אם יהיו, גם אם זה לא יהיה תמיד, וגם אם זה לא יהיו רמות פיזיולוגיות, עדיין הרקמות השונות בגוף יגיבו לטסטוסטרון, ביניהם הפין, ביניהם המוח והליבידו. לקצר את משכי הטיפול, שוב פעם, הכנה, לספר לו שזה עומד לקרות, לספר לו שזה עומד לקרות, ומיד אחרי שהוא קיבל את הזריקה הראשונה, לקבוע לו תור למרפאה לתפקוד מיני, לקבוע לו תור למטפל המיני, בסדר? פעילות גופנית, שוב, אין לזה תחליף, יש פה איזה גרף, לא ניכנס לתוכו עכשיו, שבאמת עשו השוואות בין אנשים שעשו פעילות גופנית ולא עשו פעילות גופנית, עם ADT, יש תוצאות טובות לפעילות גופנית. איך אנחנו מטפלים? אז קודם כל, פה דווקא הטיפול התמיכתי והסקסולוגי, לא דווקא, אבל להבדיל ממה שאנחנו רגילים, האורולוגים, הטיפול התמיכתי והסקסולוגי יבוא קודם. כי באמת, להקדים תרופה למכה ולספר מה הולך לקרות, אין לזה תחליף. הזרקות לפין פועלות מצוין אצל רוב האנשים, כיוון שהן לא דורשות את החשק המיני ואת הרצון, ולפעמים, ובדרך כלל נשארת רקמת פין מספיקה וכלי דם טובים כדי שתהיה תגובה להזרקות, וקום, ודווקא מעקבי ה-PDE5, פה הם אחרונים ברשימה, אז תזכרו את זה, כאילו אם אתם מחליטים לתת למישהו עם ADT ויאגרה, אז תגידו לו, תשמע, הסיכוי הוא נמוך, זה כבר לא אותם 75% סיכוי שאנחנו נותנים בגברים רגילים בני 60, אלא זה סיכוי הרבה יותר נמוך שתהיה תגובה, כי רקמת הפין שלו השתנתה, הליבידו שלו השתנה, אז להכין אותם לזה. שלא יהיו אכזבות, הרבה יותר קל לספר למישהו על האכזבה שהולכת לקרות, מאשר שהוא יחווה אותה לבד, כדי שהוא יחזור אלינו. דיכאון. מצטער על ה... 15 מהמטופלים עם major depression, זה פי 8 יותר מאשר באוכלוסייה הכללית. ולזכור כל הזמן שגברים מבטאים דיכאון בדרכים לא צפויות. גברים לא מדברים, גברים לא משתפים. קבוצות תמיכה בגברים הם דבר שכמעט אף פעם לא מצליח, כי גברים לא מדברים. ושוב פעם אני מצטער על הדיכאון פה, מישהו מכיר את זה? אטלס הפטירות בישראל. משרד הבריאות פעם במספר שנים מפרסם את אטלס הפטירות. בסדר? למשל ב-2009 עד 2013 נפטרו 2002 גברים, בלי נקבות כמובן, מסרטן ההרמונית.
אבל שימו לב לכמות ההתאבדויות בקרב גברים באותו זמן, בסדר? קודם כל, פי ארבעה יותר מאשר נשים. גברים מתאבדים הרבה יותר מאשר נשים. בסדר? והמספרים הם מאוד גבוהים, ויש הרבה התאבדויות בקרב גברים עם סרטן. האוכלוסייה שהכי מתאבדת, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה גברים במהלך או אחרי תהליכי גירושין, אבל גם גברים עם סרטן זה אוכלוסייה שמתאבדת, ובגלל זה אי אפשר להתעלם מזה. זאת אומרת, כשאנחנו נותנים את הזריקה או את התרופה, ואנחנו שולחים אותו למרפאה לתפקוד מיני, אנחנו כמובן צריכים גם להעריך, כל אחד בדרכו שלו, לא כל אחד יודע לעשות סטטוס פסיכיאטרי, אבל כן להעריך עד כמה הוא בדיכאון, כי דיכאון זה מסוכן לפעמים יותר מסרטן ההרמונית. אז שוב פעם, בטיפולים יש לנו אבחון מוקדם לראות מי מועד לפורענות, לחוות דיכאון, ספורט, אני קצת סוכן מכירות של חדרי כושר נשמע כבר, אבל באמת שספורט משפר את הדברים האלה. ושוב פעם, מדובר על דברים מאוד, מאוד פרקטיים, מאוד אפשריים. נוגדי דיכאון, לא לפחד, מותר לנו בתור אורולוגים ומטפלים מאסכולות אחרות לתת SSRI. בסדר? לא רק פסיכיאטר יכול לתת SSRI, אנחנו יכולים לתת SSRI. יש תרופות אחרות עוד, למשל פרוביג'יל, שזה תרופה שהיא קצת דומה לריטלין, שהיא עושה יותר מרץ ויותר כוחות, כי חלק מתופעות הלוואי זה למשל עייפות מאוד חזקה ודיכאון. בקיצור, יש לנו הרבה דברים שאנחנו יכולים להציע, והפואנטה היא באמת לא לשכוח את אותו גבר שפעם היה גבר ועכשיו הוא רק מספר ב-PSA ומספר בטסטוסטרון, ו-get back up and fight like a man. תודה. אוקיי, תודה. כן, בבקשה.